טוב חברים, יצא עוד פיק נראה לי של שחקני SBC. בואו נראה מה יכול לצאת פה. יאללה, בואו נשים את הקבוצה הזאת. יאללה, ביי, ביי, ביי. Year in review. יאללה, באמת שאני לא יודע מה יכול לצאת לי פה. יש לנו פה צרפת, יש לנו... וואי, נראה לי זה אובמיאנג. רגע, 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 נראה לי זה אובמיאנג הימני. אובמיאנג, בבקשה. בבקשה. טוב, אחי. דאב אחי, דאב, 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 אוקיי, אוקיי, אוקיי. יש לנו פה צרפתי עכשיו, בוא נראה מי זה הצרפתי הזה, זה פלשבק. 84 פיזיות, 86 דיפנדינג, מי זה יכול להיות? אומטיטי 85, וואו, אוקיי. קלפים די מעניינים. והקלף האחרון הוא בלגי, לא יודע מי יש ב-SBC בלגים, בוא נראה מי זה, זה פריז, מה זה? 86 פאסינג, 87... וואי, מרטינס, וואו, איזה פיק! וואלה, פיק מגניב רצח, ואת האמת שגם שימושי. מרטינס שימושי, אומטיטי שימושי, ובטח שאובמיאנג שימושי. נלך פה על אובמיאנג. וואלה, פיק דאב. עזבו שיצא פיק מטורף, ראיתי שאפשר לעשות עוד פעם את הפיק הזה, אז בואו נעשה אותו. יאללה, לפיק הזה נשים את אוסימה ואת בלון. בואו נקווה למשהו טוב. יאללה, הביתה, הביתה. תן לי עוד מישהו כמו אובמיאנג, אחי, ואני שמח. יאללה, אני מוכן, תן לי דגל טוב, אוי ואבוי. אנחנו יודעים כבר שיש פה את אובמיאנג. אוי ואבוי, אוי ואבוי. זה כנראה יהיה סימאונה, אני מכיר את הקלף הזה, כן, זה יהיה סימאונה, ברזיל, ברזיל. אולי תהיה פה איזה פגיעה טובה ככה. בבקשה, אלוהים, תן לי מישהו טוב, בבקשה, אוי ואבוי. מי זה 99? אוקיי, ויניסיוס! אומי גאד אחי! קיצור חבר'ה, אם עדיין לא עשיתם את ה-SBC הזה, תעשו אותו אשכרה, כל חבילה אתם רוצים ברווחים מלא. יאללה ויניסיוס, Welcome to the club, אח יקר. תכתבו למטה בתגובות כמה עלה ה-SBC הזה של ויניסיוס, מי שזוכר. כמו שראיתם, קיבלתי גם את ויניסיוס מריאל וגם את אובמיאנג מברצלונה, למרות שפה הוא מארסנל, אבל כרגע הוא בברצלונה, זה הבן אלף מככב. בואו נעשה את זה מעניין, במקום לשחק עם השחקנים האלה, בואו ניכנס לדראפט, ואנחנו נהיה חייבים לקחת רק שחקנים שהם מריאל וברצלונה. יאללה דראפט, 300 פיפה פוינטס, אימא לאיזה כנס מוגזם, אין לי כסף. What? טוב, יש לנו פה את המערכים, נלך על המערך 4-4-2 רגיל, בואו נקווה לאיזה קפטן ככה מברצלונה, בואו נראה, איי איי, אבל יש לנו פה את תיאגו, אוקיי. תיאגו כמובן היה בברצלונה, אז נלך פה על תיאגו, יאללה חלוץ, תן לי איזה אייקון טוב, הוא סבי, וואי, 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 וואי. נמצא פה את אוסביו, הלנד, ריבלדו, דיבאלה ואימובילה. כמובן שנלך פה על ריבלדו, כי ריבלדו שיחק בברצלונה. כבר יש לנו אייקון בברצלונה. יאללה, מסי, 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 תן לי את מסי. אוי ואבוי. נלך פה על אלביטרון או אלביטרון, לא יודע איך קוראים לו. יאללה, חלוץ שני. אופה, אופה, פיק טוב. סוארז, עוד שחקן אקס של ברצלונה. נלך עליו. יאללה, עוד סיים אייקון. תן לי אייקון. אין אייקון. שאלה פה את לואיס אלברטו, טוליסו, מלינקוביץ' וראטי וגונדוגן. נראה נלך פה על טוליסו, השחקן הכי מעניין. יאללה, לפט מיד, בואו נראה מי אני יכול לקבל. אופה. יש לנו פה בחירות מעניינות מאוד, רביץ', דאמסגרד, סון ובריאן גיל. טוב, אין לנו פה שחקן מריאל או ברצלונה, אז נלך פה נראה לי על סון? כן, נלך פה על סון, נעשה ככה עם תיאגו, עוד שיהיה טיפה כימיה. יאללה, מגן, תן לי ג'ורדי אלבה. או שלא. נלך פה הרוגילון, פרפקט לינק, בלם ראשון, בוא נראה מי ניקח, אוי ואבוי. בוסטינזה! יאללה, בלם שני, בלם שני, תן לי כבר מישהו טוב, תן לי מישהו טוב. אופה, פפה! אוקיי, יש לנו פה את פפה. אחד השחקנים הגדולים של ריאל. תן לי את קרנבל. קרנבל? פחות. יש לנו פה את אטל, אמבאבו ומריו גספר. נלך פה על גספר, אם כבר ליגה ספרדית. יאללה, שוער, שוער, טרשטגן, טרשטגן. אוקיי. עוד פעם, אין לנו פה מישהו עם ברצלונה ריאל, נלך פה על אובלק. 92 אובלק, אומייגאד, איזה קלף. יאללה, בוא נתחיל בחילופים, נקבל איזה מסי ככה, איזה אני מקווה שאף אחד פה לא זרק בברצלונה וריאל, שאני לא אצא אבל, כי אני הולך פה על פלא, אין שאלה בכלל. אם את פלא במקום סואריס. יאללה, יאללה, תן לי מישהו טוב, תן לי מישהו טוב. אוקיי, יש פה את קומן, אבל אמרתי שנלך על ליגה ספרדית, אז נלך על מקסימוביץ'. יאללה, מקסימוביץ', נשים אותו באמצע. יאללה, אני חייב איזה מסי, איזה רונלדו. טרי אנרי, אופה, אופה. יש לנו פה שתי אופציות, טרי אנרי ולאודרופ. לאודרופ שיחק בריאל, אנרי שיחק ברצלונה. אני אלך פה על אנרי, כמובן זה יותר ריגוש בשבילי אישי. אחלה, אנרי, יאללה. פיק הבא שלנו יהיה... לאודרופ, הנה, שחקן ריאל. זה קל, שחקן ריאל, נשים אותו פה. אחלה, בחלה, יאללה. פיק הבא.
חייב פה את המסי, נכון? חייב פה את המסי, זה לא מסי, זה אויאזרבל 87, יאללה, תן לי מישהו טוב. תן לי את מנדי ודמבלה, מה את האמת? דמבלה יעזור לי טיפה יותר בכימיה, כי יש לנו כבר את רוגילון. איך פה על דמבלה? וואלה, משהו טוב להגיד על דמבלה, אחרי שצ'אבי חזר למועדון, הוא השתפר בצורה מטורפת. יאללה. בואו נראה מי יוצא לי פה. קוטיניו! שחקן ברסה, לשעבר. נלך עליו, יאללה, קאמן, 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 אייקון, אייקון, אייקון. אופה. יש לנו פה כמה פיקים טובים, איך פה על ה... בלינגמן הזה? איך אומרים את השם שלו? בלינגאם או בלינגמן? כתבו לי בתגובות. יאללה, פיק הבא! פיק הבא! אייקון! אייקון! פחות. פה על ברלה. יאללה, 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 חייב פה איזה פגיעה מטורפת. אוקיי, אוקיי! פה יש לנו שלוש אופציות. אופציה ראשונה כמובן סרחיו רמוס, אופציה שנייה כמובן דני אלווז, ואופציה שישית, הוא לא שיחק ברצלונה, אבל הוא אימן אותם. רייקארד, אבל נלך פה על דני אלווז, שיביא לי כימיה עם דמבלה. וואלה, קבוצה נראית סבבה. יאללה, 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 תן לי מישהו טוב. לא משנה. שוער, שוער, יאללה. אז זאת הקבוצה שיש לנו פה 9 שחקנים ברצלונה וריאל. אני מאתגר אתכם, לכו עכשיו תעשו דראפט. אם אתם מקבלים יותר מ9 שחקנים ברצלונה וריאל ביחד, שלחו לי הודעה באינסטגרם, קיבלתם מתנה ממני. ולא כמו המתנות של תאמר, אני באמת מחלק. יאללה, 40 פיקים אצלי, אצלי אבל, אצלי. אצלי, חייב רונלדו. חייב רונלדו, חייב, חייב. התחלה לא טובה בכלל. לא טובה בכלל, בבקשה אלוהים, בבקשה רונלדו, קריסטיאנו, אלה בה. גוד פודה, גוד פודה, קאמן, קאמן, בבקשה, בבקשה קריסטיאנו, בבקשה, אוי ואבוי. אוי ואבוי, לא טוב. לא טוב אחי, לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב. אוקיי, אוקיי, חכימי, חכימי, דאב, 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 נייס, נייס. אוקיי, הוא עזב על 85, חמוד, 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 לא רע בכלל, לא רע בכלל. תן לי. אוקיי, קומן, 86, נייס, סבבה, יאללה, פוט ברסדי, בבקשה אחד. אוי אוי אוי, לנגלה, לנגלה, לא טוב. אוי ואבוי, ירידה, ירידה חדה. ירידה חדה בטמפרטורות. 83 סטונס, תן לי, תן לי, לפחות 85, לפחות 85 פה. אוקיי, 84 גם טוב, הולך, הולך, הולך. גוד פודה. אוי אוי אוי. אוי יוי יוי. That's not good, man. That's not good. בונה, עד עכשיו אני הכי גרוע באמא שלי. תן לי משהו טוב. אוי ואבוי, אחי. אוי ואבוי, זה לא טוב בכלל. זה לא טוב בכלל, אחי. אמא, לבקשה, אלוהים, בבקשה. מנולס, יאללה. פיק בלי להסתכל, צ'אט. מקווה שלא יצא פה כלום. מקווה שלא יצא כלום. יאללה, פרננד טורס. מסי, די, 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 די. בונה, לא יוצא לי כלום, צ'אט! לא יוצא לי כלום, נשאר לי 20 פיקים! אוי, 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 אוי. בבקשה, בבקשה אחד, בבקשה... אוי, ואבוי, אחי, גם דופליקייט. שיטה? עם האף? יאללה, עם האף. תן לי עם האף. בוא נע, כי אני הכי גרוע, אחי. אני אשכרה קיבלתי את הכי גרועים. קונג'לו גוויריש. נו, תן לי פוטבוס די אחד, אחי, לקבוצה. לקבוצה, בני שם. נו, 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 אחד. טעור, טוב. טעור, טוב, אחי, טוב לנו, טוב לנו, טוב לנו. 83 גאיה. יאללה, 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 תעניה, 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 85 קרנבל, אחלה קרנבל, תן לי מישהו יותר טוב מקרנבל, פחות. אוי, מה, אני לא אקבל אחי אחד? אחד, אחי. פליז, אחי, פליז. בוא נע, איך לכולם יוצאים דברים טובים ולי לא? איך? זה לא הגיוני, אחי, אני עובד איתם. אני עובד איתם, אחי. זה לא הגיוני, אחי, קלוסטרמן. וואי. כאב לב. כאב לב, צ'אט. בוא נע. איזה חרת. 84. תודה באמת. תודה באמת, EA. תודה. עוד 84. אבל לפחות תנו לי 85, 6, משהו. הנה, עוד 84. מה אני אעשה איתו, אבל? מה אני אעשה איתו?
לפחות הוא דופליקייט. וואלה, לפחות זה. יאללה. 83. שתרשמו לערוץ, תעשו סאב. אולי, הנה, הנה, מישהו עשה סאב, הנה, קיבלתי סנצ'ו. תעשו סאב, אולי יבוא המזל. אולי יבוא המזל. נו, תן לי אחד, פוד ברסדי, אני לא אוותר, אחי. אני אמשיך לעשות פיקים עד שיוצא לי פוד ברסדי. אוקיי, אינפורם 87, לא רע, לא רע בכלל. לא רע בכלל, את האמת. אספי, אספי. פוד ברסדי באחרון.